עבדתי כמנהל תחנת כוח במפעל גדול. בסביבות גיל 60 שמתי לב שיד ימין שלי רועדת. אובחנתי כחולה בפרקינסון, כבר לא יכולתי לתפקד יותר כמו שהייתי רגיל. התביישתי. כל הזמן ניסיתי להסתיר את היד הרועדת עם השנייה, כדי שאף אחד במפעל לא ישים לב. בסוף הבנתי שאני לא יכול יותר למלא את התפקיד שלי, ואחרי 35 שנה ביקשתי לפרוש. זו מחלה נוראית. אתה חי, אבל אתה פשוט לא מתפקד. כתב היד שלי רעד, לא יכולתי אפילו להחזיק מזלג כדי לאכול, ובשלב מסוים התחלתי גם לגרור רגל. עד שיום אחד אני ראיתי באינטרנט מאמר על טיפול לא פולשני של חברת אינסייטק. הטיפול עצמו היה ללא שום כאב. אתה פשוט שוכב על המיטה של ה-MRI כמה שעות, והם משתמשים בגלי אולטרסאונד על נקודה מסוימת במוח. כשהם התחילו, הרופא ביקש ממני לצייר שבלול על דף, וברור שזה יצא גרוע. אבל לאט לאט תוך כדי הטיפול, ראיתי שהציור שלי נעשה טוב יותר. ופתאום הצלחתי לכתוב באותיות יפות, גדולות. בטיפול אחד, הרעידות פשוט נעלמו. מדהים. חגגתי ברמת כוס מים ביד ימין שלי בפעם הראשונה מזה שנים. אני שוב יכול לאכול עם היד הימנית שלי. ויותר מזה, אני אפילו חזרתי לתחביב הישן שלי, צורפות. קוראים לי שמואל תמיר, יש לי פרקינסון, והיד שלי לא רועדת יותר.